איפה האחוז? 700. יופי. עוד אחד. יופי. תעשה את ה... כן. יופי. עושה גם מקקו בבקשה. מה עוד רצינו? תעשה לי וז'פלו אחד. יפה אבל. משקע. יפה. תעשה את ההוא עם הסיבוב שאנחנו נעשות כבר כמה חודשים. איזה? ההוא קדימה. תעשה אחד יפה בבקשה. אנחנו לא רוצות לצלם את נפילתו של רז. יופי. עוד משהו? בן דוד. נראה לי ש... סיבוב על הידיים תעשה לי אחד. יהיה לנו מספיק על מה להתאמן. נכון. אוי, וגם את הביתה הזאת שאתה... רגע, איך זה נקרא רז, הדבר הזה? זה? סליחה? כן. אסטוברדו. אסטוברדו? זה שאתה מפה זהו. אגב, זה גם אסטוברדו. אוקיי. היום ניסיתי לעשות את זה, אבל לא... זה עכשיו יותר קל? כן. נחמד. רגע, איך עשית אותו? תעשה לי לאט. אני יכולה... זה קל או אתה קשה? את הקל. ועוד דבר רציתי. אני מרביץ לי. רציתי את ה... נכון העמידה הזאת שעומדים ככה על הצד? על הצד איך עושים את זה טוב. איך זה נקרא? קטע G. קטע G. זה שבט על המוח. אוקיי. תעשה רגע אחד. רגע. אתה נוגע עם הראש ברצפה או לא? רגע, אם אתה נוגע בראש ברצפה זה תקין? מה זה? אם אתה נוגע עם הראש ברצפה זה בסדר עדיין? בסדר, אבל לא כדאי. אוקיי. רגע, אז תעשה עוד אחד. ברוח שזה, שזה יפה. נו. רגע, אבל תעשה אותו. טוב, תעשה מהר קודם. אוי, את זה אני זוכרת מהתקופה ההיא. איזה יפה. עכשיו תעשה לאט. מה דעת? מה השתגעת? עכשיו תעצור באמצע. מה עוד משהו? לא, אבל הוא עושה לאט. יש סוג של ההוא כזה, שהוא גם עם מה שזה לא נקרא. שאתה עושה אחורה. חכה. יופי, כן. רגע, איפה אתה... איך? מקקים. מקקים. רגע, אז איך אתה עושה את זה? מיני מקקו. כן, רגע. נו. אני שואל פה? יד פה. שם פה למפק? כן. עד פה. לפחות קל לצודים את זה לאט. למה? זה נראה בסדר. אוקיי, סבבה. טוב, מספיק. יאללה.